הקול שלי. אני בערך בשבוע וחצי האחרונות מסתובב בכל הארץ. ברוך השם, יש קצת סימאון לשמוע בתקופה הזו. בזמן שבזמנו למעשה התחילה בחב"ד, אבל ברוך השם, הציבור שלנו נכנס חזק מאוד. ואני חושב ששליש מההזמנות שהיו לי, כולה יכולתי להיענות להן, ברוך השם. רוצים לשמוע מקדש. אני חייב לספר לכם אנקדוטה אחת. אני אתמול הייתי במקום שהייתה לי שם חוויה מיוחדת. נכנסתי אתמול, אפשר לומר, ללא ארי. הייתי אתמול בהרצאה, הזמינו אותי להרצאה להעביר במכללת שנקר. אתם יודעים מה זה מכללת שנקר? זה הייתי אומר, המעוז של השמאל. אחרי השיחה שהייתה להם, בית שלישי הם רצו לשמוע. עיצוב בית שלישי. והיה מאוד מעניין, הייתי אמור לדבר 20 דקות, בסוף זה נמשך 3/4 שעה. וזה, אחרי זה ניגש אליי המארגן, אמר לי, שמע, נכנסת ללא ארי, בצד שלו. והיה מאוד מכובד, כי הייתי ממילא היום, הייתה חוויה מאוד מאוד מעניינת, אתה רואה נשים, אנשי עיצוב, אנשי ארכיטקטורה, אדריכלות, יושבים ושואלים לעניין, היו כמה פרובוקטיבים, זה היה חלק מהעניין כמובן. אבל זה בהחלט מראה שבציבור יש עניין. בסופו של דבר, אני עשיתי קצת הפוך על הפוך, הצעתי להם לעשות איזה פרויקט שם במכללת שנקר של עיצוב הבית השלישי. הם באו בטענות, כל מיני תמונות, שזה קצת קיצ'י, אמרתי, אדרבה, בואו נעשה פה במכללה, איזו תחרות קצת פרסים של עיצוב בית שלישי. ברוך השם. יש פעם ישראל עניין גובר והולך. אני מבין שאתם קצת עייפים כבר אחרי כזה יום ארוך. מצטער, אני עוד פעם, בגלל זה גם לא יכולתי לבוא קודם, אני עוד עניין לשמוע, כי אני פחות עוסק בלמייס של הדברים הללו. אני רציתי יותר לעסוק באמת במצוות הניסוך, כיוון שכבר מאוחר, אנחנו נעשה את זה קצת בקיצור. חלק מהדברים נגעו בהם עכשיו, אני פחות נכנסתי לכמויות וכולי, זה דבר שברוך השם נעשה פה. דבר ראשון, באמת, הוזכר עכשיו, שהשורש, המקור של מצוות הניסוך, זה אחרי פרשת המרגלים. וכמובן, פרשנים דנים בכך באריכות, בכמה וכמה אופנים. ופרש וראשונה הרמב"ן, הוא החיים הולך גם בעקבותיו, ועוד פרשנים, באופנים שונים, כולם מדברים על זה שיש פה כמובן תיקון גדול מאוד לעניין הזה של מעשו בארץ חמדה. אחד הדברים שהרמב"ן באמת מדגיש, וזה קשור במישרי לעניין של הגפן, של הגפנים, אז הוא מדבר על כך שהמרגלים מביאים איתם אשכול ענבים, כפי שמובא כאן, כן, יבואו עד נחל אשכול וכולי, ולאחר מכן, כן, ניסו ללמוד בשניים, ורש"י משום מסביר את העניין הזה של שבחה של ארץ ישראל שבא לידי הגפנים, שאנשים, כן, כל ענבים אחד נושאים 8 אנשים וכולי. יש פה את סגולתה של ארץ ישראל. בכל אופן, אשכול הענבים הזה הוא למעשה מבטא מול הפגם שהם פוגמים ביחס לארץ ישראל, לפרות ארץ ישראל, מה שהם אומרים, פרייה משונה, המה משונה וכולי. מנגד, הגפן מציינת גם את מהות התיקון. ולכן באמת, מימד המרכזי שבא כתיקון לחטא המרגלים, זה העניין הזה של מצוות הניסוך שמצטווים מיד לאחר מכן. וצריך גם לזכור, שלפי אחת הדעות, יש כמה וכמה דעות דברי חז"ל, מה הייתה מהותו של עץ הדעת, לפי אחת הדעות זה הגפן, זה פריץ הדעת. ולכן באמת הניסוך, בבחינה הזאת גם מתקן לא רק את הפגם של המרגלים, אלא זה חוזר לתיקון באמת הפגם המהותי ביותר של הבריאה, שזה העניין של פגם הגפן פרי עץ הדעת. ייתכן שזה הרמז בכך שבפתח העולם, או בפתח האחד, הייתה תלויה גפן מזהב. זה בא לבטא כנראה באמת את אותו, את אותה בחינה, את אותו עניין, בעם ישראל. למשל הגפן, את אותה בחינה של תיקון, שיוצאת מן המקדש, בראש ובראשונה היא באה כתיקון לפגם הזה של מעשו בארץ חמדה. אומר צרור המור, רב העם סבא ממגורשי ספרד, הוא אומר, לפי שאלו האנשים חטאו בהוצאת דיבה על הארץ בעניין האשכול, עד שכמעט הם מחויבים למות בעולם הזה ובעולם הבא, רצה השם לבשר להם בביאת הארץ ובכפרת האשכול, וזה בתת להם מצווה מיוחדת לכפרת האשכול. אז אם כן, עוד פעם, אותו עניין של ניסוך היין, שהוא מהווה את הזכות של ארץ הקודש, ולמעשה בעניין הזה זה מדרגת הכלל. ובאמת לפי דעה אחת הצטוו אחרי חטא המרגלים על מצוות הניסוך בקורבנות הציבור, ורק יותר מאוחר כשנכנסו לארץ ישראל גם הצטוו להביא נסכים של קורבנות היחיד. עוד דבר,
טוב, זה דבר גם כן שהוזכר פה, כל העניין הזה של העובדה שהניסוך בא רק עם קורבנות עולה ושלמים, אז זה נימד עם פסוק, זה שלפלה נדר ונדבה, אז חז"ל דורשים מסכת מנחות, בא ונדר ונדבה טעון נסכים, שאינו בא ונדר ונדבה אין טעון נסכים, לכן קורבנות אשם, חור, מעשר פסח וכו' לומד איתם נסכים, וכמובן שחלק מהעניין צריך לזכור שגם קורבן עולה וגם קורבן שלמים של קורבנות שבאים בנדבה, כמובן שבאים לבטא את העובדה שהאדם בא מתוך דבקות, תוך קרבה לקדוש ברוך הוא, שזה חלק מהביטוי של הגפן. וכמובן בעניין הזה הרמב״ם כותב, לפי דרך הפשט, סיבה ביות החטאת והאשם אינם חייבים נסכים כדי שלא יהיה קורבנו מהודר. אותה צורה במנחת חוטא לא מביאים לא שמן לא לבונה. ולכן באמת בבחינה הזאת יש פה עניין מיוחד, עניין של הגפן, שזה גפן שמשמח חילוקים ואנשים, אז לכן באמת דווקא בשני הקורבנות הללו באים הנסכים ולא ביתר הקורבנות, שהם או קורבנות שבאים כחובה, כתיקון, או קורבנות ברית, שזה כל מה שקשור לכמו לפסח, חור ומעשר. טוב, לגבי השיעור אנחנו לא ניכנס כרגע, דיברו על זה כאן. אני אדבר קצת על אופן קיום המצווה. על גג המזבח יש לנו שני ספלים, שני ספלי כסף, ואחד יש לו שימוש יומיומי, כפי שראינו בחנויות גדולות, שזה הספל המזרחי פה, הספל היין. הספל השני משמש רק בסוכות, שזה דרך אגב גם מצווה מאוד מאוד מעניין, מצוות ניסוך המים ואיך היא משתלבת עם מצוות ניסוך היין, נושא בפני עצמו שלא ניכנס אליו עכשיו. אבל בכל אופן, בפינה הדרום-מערבית, אפשר לומר הפינה המרכזית של המזבח, בגג המזבח, צמוד לקרן, יש לנו שני ספלים, ואז למעשה, כשבאים לנסך, עולים ופונים ישירות לעבר שני ספלי הכסף שנמצאים שם. יש עוד עניין, מבחינת הכוונון שלהם, ששניהם, גם היין וגם המים, כשזה חל בסוכות, יכלו בבת אחת, שזה עוד נושא, אבל בכל אופן, הכהן יוצק, כשאנחנו רואים פה בתמונה, יוצק את היין לתוך הספל, ומכאן זה נכנס לתוך נקב מפולש, שלמעשה יורד עד התחתית של המזבח, עד השיטים שנמצאים למעשה מתחת למזבח, ושם הנסכים הללו למעשה מצטברים, אומרת המשנה פעם 60 או 70 שנה, הם יורדים פרחי כהונה למטה, מתחת למזבח, בתוך השיטים, היו מוצאים דבלות של יין קרוש, והיו שרופים את זה, הייתה איזו טבלה מיוחדת שדרכה יורדים למטה. בפרשנים יש כמה וכמה שיטות לגבי הספלים, פעם נכנס דברים לבעריכות, שזו השיטה של רש"י, שהספלים האלה נקראים, כן, יש להם בליטה שנקראת בשם חותמין דקים. אז רש"י אומר, חותמין דקים, כפשוטו, יש פה איזה ספל, יש פה איזה מעין חותם כזה, ואז ברגע שהכהן שופך את הנסך לתוך הספל, דרך הנקב הזה יוצא היין, והוא שוטט ויורד דרך הנקב המפולש הזה למעשה עד השיטין, דרך שתעלה כזאת. אבל כאמור יש עוד שיטות, מה שבעלי התוספות, הם בונים פה, אתם רואים איזה ספל שמכוון בדיוק מעל הנקב, ולמעשה בבסיס של התחתיות יש חותם שזה איזשהו נקב, וזה יורד ישירות, ויש פה עוד שיטות, למשל לפי המאירי, החותם זה כוונה שהצורה של הספל שנמצאת למעלה היא החותם. בכל אופן, מגוון רחב מאוד, יש עוד כמה שיטות בעניין הזה, זה סיפור מעניין בפני עצמו. זה ספל שיוצא בזמנו במכון, אתם רואים פה החותם, באמת זה כמו שיטה של רש"י, מעין חותם כזה, ממש צורה של חותם, איך זה יורד וזולף למטה לתוך הנקב. יותר מאוחר, דווקא סיפור מאוד מעניין, שיצרנו ספלים כאלה, כשהייתה לי תמונה של זה, לא מצאתי, היה לנו איזה חיבור מאוד מעניין מחברת הצורפים בזמנו, סיפור של 12-13 שנים, חברת הצורפים, אחד הבעלים של החברה, קצת התחיל להתקרב למקורות, מנכ״ל הוא היה אז, והוא החליט שהוא רוצה לייצר משהו למקדש. ואז הוא בא ורצה, הצעתי לו בואו לייצר קודם כל שני ספלים. ואז הם ייצרו שני ספלים מאוד מאוד מיוחדים, שהם למעשה תואמים, אחד עבור ניסוך המים ואחד ניסוך היין, מכוונים בצורה כזאת שבאמת יאכלו ביחד, עשו פה חישוב מיוחד, עשו את זה באמת בצורה מאוד מאוד מיוחדת, זה ממש כדאי לראות אותו, והם מוצגים שנמצאים במקום למקדש. זה פרי שיתוף פעולה עם אחד הצורפים. לצערנו, זה לא נמשך כזה. תלוי בסמיכות של היין שזה יהיה ביחד. מה זה, מה זה? תלוי בסמיכות של היין. כן, כן, בסמיכות, גם בנקבים. צריך להיות מחושב, בסמיכות, וצריך להיות... כן, אבל מי, יכול להיות שיין כזה, יכול להיות שיין כזה. בסדר, אז צריך פה לעשות את החישוב המוצר. זה מחברים מפלסטיק, חלופיים. אבל אפשר פה עוד פעם, את החישובים האלה אפשר לעשות.
בכל אופן, עוד דבר מאוד מעניין, שזה קשור לאותו נושא, הגמרא אומרת שאותו ספת שלתוכו מנסחים את היין, צריך להיות פקוק בזמן הניסוך. אמר יש לקיש בזמן, שצריכים יין למזבח, פוקקין את השיטין, כי מה שנאמר, הסך נסר שלך לשן. מה אם השמר פאפה, שכה לשון שתייה, לשון סביעה, לשון שכרות. כלומר, צריכים לפקוק את האות הנקב, או את הספל עצמו, ככה שבזמן הניסוך היין מצטבר, או מתוך הספל, או על גג המזבח, ואז למעשה, אם אנחנו מדברים על כך שיש לנו איזה, כמו שאמרנו בשיטת רש"י, שיש לנו אפשרות לסתום את הנקב שיורד לתוך הנקב המפולש, אז למעשה היין כאילו מצטבר בתוך איזה תעלה קטנה כזו, ואז אתה מוציא את הנקב, ואז כל היין הזה יורד למעלה, מתנקז בבת אחת לתוך הנקב הזה של גג המזבח. כאילו זה למלא את הגרון, כן? דרך שחרור, דרך סביעה, בבת אחת, לא טיפין טיפין. אז זה באמת לגבי היין, יש שאלה מה קורה לגבי המים, אז זה באמת עוד דבר מאוד מעניין, וזה גם תלוי בשיטות, כמו שראינו קודם, מה פוקקין, אני פוקקין את הספל, אבל אם הספל מחובר ישירות גג המזבח, אז צריכים לפקוק את הספל ולא את גג המזבח. הרמב״ם כותב ככה, היין התנסח על המזבח, ואין נותנים אותה אל האש, זו עוד סוגיה, כן, איך בכלל לומדים, שאת היין לא צריכים לנסח על גבי המזבח. אז בחז"ל אומרים, כמובן שיש פה בעיה שאסור לנו לנסח, כי זה עניין של כיבוי אש המערכה. בכל אופן, מגביה ידו ויוצא כל יסוד, יורד לשיטין, ולגדול. לכאורה לפי דברי הרמב״ם, צריך המנסח לעמוד יד יסוד המזבח, שזה בכלל האמה הראשונה של המזבח, האמה שמקיפה משני צדדים את המזבח. ומשם זה יורד לשיטין. לשיטים שאלה בוגרות ההגירה, אני רואה שפה איזה מערכת ניקוז שמובילה מהיסוד למטה. לא יכול להיות שפשוט הרמב״ם זה שהוא עומד על המזבח ושופך למטה. רגע, רגע, בוא, יפה, ייתכן, אבל זה קצת מורכב מדי, אתה צריך באמת צלף גדול מאוד לעמוד 10 אמות למעלה ולצלוף למטה לתוך איזה נקף קטן. קצת מורכב, וגם למה? הרייבד כותב שם, זה שיבוש, שלא היה יוצא כל היסוד, אלא בספר של יין, שהיה קרנדו מערבית עם ספר של מים, של ניסוח המים בחג. אז כאילו, באמת, מאיפה מגיע העניין הזה? הרדב"ז אומר ככה, לפיכך אני אומר שלא הייתה כוונת רבנו שיוצא כיין על היסוד ממש, אלא לעולם למעלה בראש המזבח המנסח. כשכתוב יוצא כל היסוד, כלומר בקרן שעל היסוד. הנקודה המרכזית של יסוד המזבח זה הפינה הדרומית מערבית, ששם היו שני נקבים, נקבים שלתוכם היו שופכים את הדם, את שערי הדם. זה הופך את הקרן הדרומית מערבית לקרן המרכזית של המזבח. ולכן זה היה מכוון כנגד זה, כנגד או כנגד אותו מקום. אז אם כן, זו השיטה שלו. בכל אופן, מה שיוצא לפי הרדב"ז זה באמת שאין שינוי, אבל מאוד מאוד ייתכן שהרמב״ם בא לרמוז לנו, שבאמת יש עניין מרכזי לשפוך כנגד הנקב של היסוד. נגיד לכם גם מאיפה זה בא. אנחנו תכף נראה שיש הבדל בין בית ראשון לבית שני. ייתכן מאוד, זה יונק מהעניין הזה, שזה צריך לעבור לבאיזשהו צורה דרך היסוד. אבל בכל אופן, לפשוטת הרדב"ז, אין שינוי. מה שקשור באמת להבדלים בין בית ראשון לבית שני, אז באמת הגמרא מבארת, תקופת בית ראשון, מזבח, בית ראשון היה 28-28 אמה. בית שני הגדילו אותו ל-32-32, ואז הכניסו את הנקבים פנימה. זה אומר, בבית ראשון, כשהיו מנסחים, אז הייתה איזו תעלונת כזאת על גבי דופן המזבח, ועד למעשה אותו יין היה זוכה לראות למטה, פנימה תוך השיטין. רק בימי בית שני הכניס אותם פנימה. וזה מה שכותב פה הברטנורה. עוד פעם, מה זאת אומרת? בבית ראשון, המזבח יותר קטן. הנקבים לא מופיעים, הם לא חלולים בתוך המזבח, אלא הם מופיעים, יש לתעלה כזו על גבי, על דופן המזבח. ואז למעשה בתעלה הזו, ברגע שהוא יוצא, אז יורד מהספל, מכוון של תעלונת קטנה, וזה יורד שוטט למטה, פנימה לתוך השיטין. זה אותו שיטין. שיטין ואותם שיטין. שיטין לא הוזזו, אותם שיטין. אז זה יורד למטה. יש תו שין עין ה' תחבויות נהדרות. תו שין עין ה' בניסוך המים, שהיה הכי מוצלח, יש תמונה של דוח כהנא, ובן שלו, כהן צעיר, שמנסחים, ותו שין עין ו' ועין ז' זה היה פחות מוצלח. אבל באמת הספלים החותמים, הניסויים המוקדמים,
היין של אלבה תיכף שמה. צריך לראות את הדברים האלה, כי הם הולכים ומתרגלים. אחרת זה כמו שדיברנו לפני 200 שנה, 300 שנה, 500 שנה. באמת, אתם רואים כל יום שמכון המקדש והמדרשה והרב יהודה קרויזר מפרסמים דף כזה של... דברים שקורים כל יום. למשל עכשיו יש את העניין של המנחת כהן או דברים שקשורים לחודש אב. איזה ניסויים, תמונות, תגולים, השתפרויות, מתוחים, כמו אחרי הכנס הזה. אתה לא יכול להישאר באופן סטטי, גם אם אתה טועה. אתה צריך לנתח מה שעשית, ללמוד, להגיד, אתה תראה לנו עכשיו תרגול, בזכות זה וכן הלאה. אנחנו נחשוב אחר כך, וגם אתה תחשוב, ונצלם את זה, אם יש בזה תועלת, אם למדנו משהו, אם זה רק הצגה, אם יש בזה חורי לימוד. הרב גולדשמיט מפרסם כבר אולי 5 שנים, הרבה שנים, כל יום, הלכות כהונה, ואתה רואה שהוא לא כותב שוט אינטרנט או שוט כזה קצר, אלא זה פרי של לימוד מאוד מעמיק, ולכן יש לו באמת, יש קשר בין העשייה שלו לבין הלימוד שלו, הדברים האלה. אז אני פשוט אומר את הדברים האלה, טוב, לא סתם, לפני שאנחנו עוברים לעשייה, צריך קודם כל לדעת את היסודות, להבין את היסודות. מתוך זה אנחנו מגיעים לעשייה.